טוב, בעזרת השם יתברך היום אנחנו נתחיל לדבר בנושא רגיש, חשוב, ואני לא הולך לדבר על הבדיעבד, אלא על הלכתחילה. זאת אומרת, יש הרבה אופנים וצורות לצאת עם בחורה, ויש הרבה אופנים להכיר בחורה, ויש הרבה אופנים להתחתן עם בחורה. אבל אני לא רוצה לדבר על איך יוצאים עם בחורה בשביל להרוס לעצמנו את החיים, אלא אני רוצה לדבר על איך יוצאים עם בחורה כדי בעזרת השם לבנות בית טוב, בית נאמן, בית טוב. ויש לצערנו בחברה בלבול גדול ועצום מאוד מאוד מאוד. ולא רק שיש בלבול גדול ועצום מאוד, אלא הבלבול הזה לא פוסח עלינו. אנחנו מושפעים ממה שאנחנו שומעים, ממה שאנחנו רואים, מכל מה שקורה מסביבנו, אנחנו מושפעים, וזה לא טוב. זה לא טוב. נתחיל עם דבר מאוד פשוט, שלפני שבחור רוצה לצאת עם בחורה, הוא צריך להגדיר לעצמו מה אני. מה אני? הרבה מאוד אנשים יוצאים, מה אתה רוצה בחורה? תראה, בחורה טובה, מה? מידות טובות, בחורה טובה. כן? ואחר כך מתחילים לצאת ומתעייפים. למה? כי בעצם אתה לא יודע מה אתה, אתה לא יודע מה אתה רוצה, אתה לא יודע מה אתה מחפש, אתה לא יודע איזה סוג של בית אתה רוצה לבנות, אתה בעצם לא חשבת על זה, זה לא שאתה לא יודע, אתה לא חשבת על זה, ואתה מה שנקרא מחפש איזה סוג של אבם. סוג של אבם. כי אתה בעצמך לא יודע מה אתה מחפש. תודה צדיק. עכשיו, אני נותן לכם, אני אומר לכם משהו. כדאי מאוד, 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 עד מאוד, לצאת עם בחורות עכשיו. כשאני אומר עכשיו, אני מתכוון לא מיד, אבל אחרי השיעור. זאת אומרת, מתוך הישיבה, לא לחכות לסיים את הישיבה. מי שמתכוון ללמוד עוד 10 שנים בישיבה, אז יש לו זמן. אבל מי שמתכוון שנה הבאה או שנה אחר כך לצאת מהישיבה, אז אני אומר לכם את זה חד וחלק. אל תחכו. עכשיו תתחילו לצאת, עכשיו תתחילו לחפש בשביל להתחתן מתוך הישיבה. והסברה היא מאוד פשוטה. מאוד פשוטה. היום אתה בישיבה, אתה עם סביבה שמתאימה לבנייה תורנית, אתה עם חשיבה שהיא עדיין מתוך הלימוד, ואתה תחפש משהו שהוא בכיוון הזה. אחרי שיוצאים מהישיבה, לצערנו הרב והגדול מאוד, מאוד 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 מהר, מתאקלמים לחברה החדשה, אם זה באוניברסיטה, אם זה בחברה הכללית, ואז הרבה פעמים ההשקפות שלך והצורת חשיבה שלך, ולא נודע כי באו אל קרבנה, כן? ואז אתה מחפש משהו אחר לגמרי. אז תגיד, בסדר, אז מה אכפת לך? אז כשאני אתחתן, אני אתחתן עם מה שאני מחפש, כן? אבל זה ודאי לא נכון. כי הרי עכשיו, כשאתה חושב על סוג של בית, אתה חושב על סוג של בית שהתורה רוצה. כשאתה יוצא וכל הזמן שומע ומסתכל ורואה סגנונות אחרים, אתה אוטומטית מושפע ומחפש משהו אחר. תגיד לי, נו, אז מה? זה לא אז מה. כי לצערנו, כמו שאנחנו רואים בחינוך הכללי, שיש כישלון ופשיטת רגל מוחלטת, כן? מוחלטת. אז גם במוסד הנישואין, הכישלון מוחלט.
מוחלט. בתל אביב יש 67% של גירושים. אתם מבינים מה זה אומר 67%? זה אומר שכל 3 זוגות, 2 זוגות מתגרשים. זה מפליא, כי כולם מדברים על אהבה כל הזמן. רק הדתיים שלא יודעים מה זה אהבה, משום מה מצליחים להחזיק מעמד. גם בציבור הדתי יש הרבה גירושין, אני לא אומר. אבל לפחות יש מודעות, יש רצון התחלתי. מי שמקבל הדרכה, אני לפני כמה זמן עשיתי חתונה לאיזה זוג חילוני, אז אני שואל את הבחור, אני הייתי צריך רק לחתן אותם, שאלתי אותו, קיבלת הדרכה לפני החתונה? אמר לי, בטח. אמרתי לו, באמת, איפה? אמר לי, ברבנות בתל אביב. אמרתי לו, מה, הם עושים הדרכות? אמר לי, כן. אמרתי לו, יפה מאוד. כמה זמן הייתה הדרכה? אמר לי, 45 דקות. אמרתי לו, מה אתה מדבר? 45 דקות לגשת לחתונה זה כמו לנסוע בלי רישיון. זה אותו דבר. זה יותר גרוע. מה זה? 45 דקות? נכון. וכשאתה מדבר עם אנשים, לפעמים אני הדרכתי לפעמים אנשים לא דתיים לחתונה. ואז אני, או לפעמים זוגות. אז הם צוחקים. אתה תסביר לנו מה זה גישה? אתה, כאילו, אתה... דינוזאור, מה לך ול... כי הם שמעו מאחרים שזה עזר להם. אז מה אתה צוחק? אני פעם קיבלתי טלפון, חשבתי שאני לא שומע טוב. אחד מתקשר אליי, אומר לי, אני רוצה לעשות ברכה אצלך. אני מתחתן. אמרתי לו, לא. אני שומע קול מבוגר. אני אומר לו, בן כמה אתה? אומר לי, בן 40? אמרתי לו, בן 40? אז זה חתונה ראשונה? אומר לי, כן. אמרתי לו, טוב, איפה אתה גר? אומר לי, בירושלים. אמרתי לו, אז למה אתה בא אליי? יש מספיק מדריכי חתנים בירושלים, אתה צריך לבוא כל יום עד לכוכב יעקב, וזה מה אתה צריך? אז הוא אומר לי, יש לי בן דוד שלמד בישיבה אצלכם. אני הכרתי אותו פרא אדם. אחרי שעבר אצלך נהיה בן אדם, אני גם רוצה להיות בן אדם. אומר, אני לומד רק אצלך, אם לא, אני לא לומד לחתונה. עד לא טוב, תבוא, לא משנה, תבוא. אדם שמבין שחתונה זה לא התרגשויות. כי התרגשות יש בהתחלה. כן, כל השחקנים והשחקניות שעושים סרטים על אהבה, זה נורא מצריק, כן? הם מלמדים אותנו מה זה לאהוב, מה זה להתרגש. זה לא משנה שזה שהוא משחק את הקטע הזה בסרט, הוא כבר גרו 12 פעמים, זה בכלל לא משנה, כן? אבל הם מלמדים אותנו, ולצערנו ככה הראש שלנו כבר בנוי וחושב. בשביל להתחתן, לפעמים אני שומע, לפעמים גם לצערים, בחורים דתיים, בחורים דתיים, בחורה מצוינת, משפחה חבל הזמן, מידות טובות, יראת שמיים, היא מוצאת חן בעיניי, אבל לא מרגיש עדיין את ה... מי אמר שצריך להרגיש את ה... מה? הרי אתה מרגיש את הדבר הזה, ואחר כך הכל נעלם, ומה, עם מה אתה נשאר? אז אני לא אומר שלא צריך בכלל, זה נדבר בהמשך, אבל אני אומר שאדם צריך קודם כל להגדיר לעצמו מה הוא מחפש, איך הוא מחפש, מה הוא רוצה לבנות, איזה סוג של בחורה, איזה סוג של משפחה, איזה סוג של חינוך לילדים. כי אז אחר כך, כשהוא ניגש, הוא יודע מה כן מה לא. זה מרוויחים הרבה זמן, ובעיקר הרבה כוחות נפשיים. כי כל פעם שיוצאים עם בחורה, זה לחץ נפשי. זה לחץ נפשי. אז היום יש פייסבוק, זה קצת מקל. למה? כי בפייסבוק אתה רואה את כל התמונות, אתה כבר מכיר אותה כמעט. כן? אמנם זה הכל וירטואלי, אתה לא מכיר שום דבר, אבל אתה מכיר. אני בזמני לא היה פייסבוק, כשכל פעם שהיא נעשתי בשידוך, אז כל פעם אתה מחכה, אתה בלחץ. אולי היא? הלוואי לא היא, כן? אתה כל הזמן בלחץ, אתה לא יודע מה, על מה אתה נופל, כן? ולפעמים באמת זה דברים מפחידים. יש... בסדר? אז אני לא אומר, ודאי שצריך איזשהו כימיה, איזשהו משיכה, איזשהו חיבה, אנחנו נדבר על זה. אבל השאלה מה אתה מחפש? האם אתה מחפש דמיונות?
האם אתה מחפש התרגשויות? שאולי הן קיימות. אני לא אומר שלא, הן קיימות. אבל כמה בחורים ראינו? זה הזוג של השנה, כבר 7 שנים, מאוהבים עד לב השמיים. מה, חבל על הזמן. הם לעולם לא התיישו. זה הזוג, חבל על הזמן. חודשיים אחרי החתונה, אתה כבר לא, רואה אותם, הם כבר לא מחובקים, הולכים אנגז'ה, כן? כאילו ככה, יד ביד. אחרי חודש הם הולכים רק עם הזרת, כן? ואחרי חודש אתה שומע את הבחורה אצל יוסי סייאז, אני מתה, אני לא יכולה, זה כבר לא מה שחשבתי. מה קרה? 7 שנים יצאת איתו, מה? הזוג של השנה. כמה כאלו זוגות יש לצערנו. שאהבו, אהבו, אהבו, כולם אהבו. אבל אתם יודעים כמה זוגות אני מטפל, שרוצים להתגרש, וכולם אומרים אותו דבר. אנחנו לא אוהבים יותר. אין אהבה. מה, למה? הרי הייתה אהבה, הייתם שתיכם בוערים באש, היה שרוף עליה, היא דלוקה עליו. כל זה מריח שרוף, מריח שלא לא טוב. למה? כי בעצם, מה שקורה כשיוצאים בצורה כזאת, ומחפשים את ההתחגשות הגדולה, זה סכנת נפשות. למה? כי ברגע שהרגש פועל יותר מדי בצורה חזקה, השכל נמחק. השכל נמחק. אם תיקח אמא, כן? ואתה אומר לה, גברת, או שאני חותך לך אצבע, או שאני חותך אצבע לילד, או שאני ארוג אותך. מה היא תגיד? תראו אותי. למה? זה לא הגיוני, אבל מה? עדיף שיחתכו אצבע לילד, ותהיו ביחד, זקנה וסבא. לא. למה? כי כשהיא חושבת על הילד שלה, היא לא חושבת עם שכל. ברגע שהרגש משתלט עליה, אין, אל תסביר, אל תנס... כלום. אותו דבר גם אנחנו. ברגע שהרגש משתלט עלינו יותר מדי, אז גם יש דברים שבכלל לא מתאימים. בכלל לא מתאימים. אז אנחנו עבודים. וזה הסכנה הגדולה ביותר כשלא יוצאים בשידוך. כשלא יוצאים בשידוך, זה מלכתחילה הכל מבוסס על מה? על רגש. לא שבשידוך אין רגש, אבל זה לא ההתחלה. אתה מטריל עם שכל קר. אתה יודע מה אני מחפש? והרי אתה לא חי בסופו של דבר עם גוף. אתה לא חי בסופו של דבר עם פרצוף. אתה חי בסופו של דבר עם אישיות, עם קרקטר, עם אופי. ואם הבחורה היא יפה, כמו מיס יוניברס, אבל האופי שלה כמו מחשפה לא תחיה, כן? אז אתה אכלת אותה כל החיים שלך. אבל ההפך, אם אולי היא לא הכי יפה שבעולם, אבל וואו וואו, איזה אישה, איזה עדינות, איזה דאגה, איזה חסד, איזה השקעה. כל דבר חיצוני מתחגלים אליו מאוד מהר. אתה יכול לקנות את התמונה הכי יפה שבעולם, ואתה מתרגש כל פעם שאתה נכנס הביתה. כמה זמן אתה מתרגש מהתמונה? שבוע, שבועיים, חודש, כל מי שנכנס, ואחר כך מה? שכחת. זהו, אתה עובר עליה, אתה לא מסתכל. להפך גם, אם לקחת תמונה מכוערת, תלית אותה, איך, כל פעם שאתה נכנס הביתה, אתה לא יכול להסתכל על זה. כל מי שנכנס ואומר לך, מה זה? אבל אחרי חודש, שכחת. אתה כבר רגיל, אתה לא מסתכל על זה. דברים חיצוניים מאוד מהר נעלמים. אבל, כשזה התחיל מ... התעוררות חיצונית, רגשית, חזקה, וזה בדרך כלל, כי הרי למה אדם פוגש בחורה ברחוב ומתחיל לדבר איתה? לא בגלל שהוא ראה שכתוב עליה מהבהב פה צדיקה, צדיקה. זה לא מה שהוא ראה, אלא הוא ראה דברים אחרים. ואז, אוטומטית, הוא מתחיל על רגל שמאל. יכול להיות שיש לו את הפרפרים וכל מה שיש בסרטים, הכל. אבל יש לו אותו דבר גם כמו סוף הסרטים, הגירושין, הכל אותו דבר בסוף. כן? למה? כי הכל מתחיל על רגל שמאל. הכל מתחיל ממה? מרגע שהוא כולו שקר. הוא לא מבוסס על שום דבר. כשאני יוצא עם בחורה בשידוך, אוטומטית. כולנו יודעים, גם היא, גם אני, שאנחנו הולכים לעבוד ולמטרה מאוד רצינית. בחור שיוצא עם בחורה, והוא לא מוכן להתחייב, כי הרי כשאתה יוצא בשידוך, אתה לא יכול לשחק, אתה לא יכול לחכות שנים. שידוך זה בשביל להתחתן. אז אתה מחויב. כמה בחורים לא רוצים שידוך? למה? כי הם לא רוצים להתחייב. ולמה? כי אתה לא באמת אוהב אותה. אתה אוהב את עצמך, אתה רוצה לשחק, אתה רוצה לבזבז את הזמן. אם אתה כל כך אוהב אותה, תתחייב, תתחתן, אבל אתה לא רוצה להתחייב.
אתה לא רוצה. אז ובנוסף, אני, היה לי בן דוד, כן? כשאני התחתנתי בגיל 22, הוא כבר היה בן 26-7. ואז אני אומר לו, נו, אולי הגיע הזמן, ומתי? לחפש? לא, אני לפני 28-29, לא... היה לו חברה כבר מזמן, כן? הוא החליף כמה וכמה פעמים מאז, כן? והוא כל כך אהב אותה. הוא כל כך אהב אותה שהוא החליף אותה כמה פעמים, כן? ולא, בסוף התחתן בגיל 35, כן? בגיל 30, למה? כי כשהוא רצה כבר להתחתן, אז זה לא כל כך הולך מהר. כי אז עכשיו, אתה כבר מבוגר יותר, יש פחות היצע, כן? זה לא כך פשוט. אבל לצערנו, גם בציבור שלנו, יש המון, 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 המון ניסויים מאוחרים. אם וכאשר יש ניסויים בסוף, כן? למה? כי לא מבינים. אתם יודעים, אומרים בבדיחותא ש... השידוכים זה כמו חנייה. הטובות תפוסות, מה שנשאר זה בשביל הנכים. כן? אז... לכן צריך להיזה. אדם, הבחורות הרציניות מתחתנות מהן, הן לא מחכות עד גיל 30. הן לא מחכות עד 27, 28. אבל אם אני מחכה, אז בסוף מה אני אקבל? אני אקבל. תצטרך להתפשר. תצטרך להתפשר, וזה מה שקורה, אני רואה, אני מטפל בזה בשידוכים. בסוף חייבים להתפשר, כי כבר זהו, הטובות באמת תפוסות, חלס. לכן אסור לדחות. צריך לעשות עבודה עכשיו. כל אחד בודק את עצמו. מי אני? מה אני? מה אני רוצה בחיים? איזה סוג של חיים אני רוצה? לפי זה, אני הולך לחפש. אבל זה לא רק על עצמי. לפני שבועיים דיברתי עם איזה בדודה שלי, בת 26, 7, לא יודע גם. והיא אמרה לי, תחפש לי מישהו וזה. אמרתי לה, אין בעיה, בשמחה. תשלחי לי בבקשה דף עם כל הנתונים עלייך. שהבחור רוצה לברר, שאני אוכל להגיד לו, כך וכך, וזה, מספרי טלפון, לברר. טוב, אני מחכה יום, יומיים, שלושה, אין תגובה. אני רואה אותה אחכה באיזה אירוע משפחתי, ואני שואל, למה? אני מחכה. לא, תראה, חשבתי, זה לא נראה לי, זה לא צורה, צריך להכיר בעצמנו, לא צריך לברר, מה זה פה משטרה? אמרתי לה, מה זה קשור? אבל אתם מבינים, לצערנו יש הרבה מאוד אנשים שחושבים ככה. למה? כי לא אכפת להם לבזבז את הזמן. לא אכפת להם לבזבז את הזמן. אז לא שלא אכפת להם לבזבז את הזמן, אבל הם מבזבזים את הזמן. למה? כי צריך להכיר. למה זה, ממתי ראינו דברים כאלו שצריך להכיר? צריך להכיר, בטח, אבל קודם כל, תבדוק בכלל שיש בסיס משותף, שאתה לא מבזבז את החיים. כמה אנשים אחר כך אנחנו רואים, פוגשים בחורה, היא חילוניה, או היא דוסית, או בכלל לא קשור אליו, אז תרסת עכשיו פשרות. צריך, כן? אז הוא לוקח בחורה, אבל תראה, יש לה מידות, באמת, בחורה מצוינת. נכון, היא הולכת עם מכנסיים, נכון? אבל בחורה באמת, רבותיי, תדעו לכם בצורה אחת וחלק, חתונה זה לא פרויקט שיקום. לא לוקחים פרויקטים. גם ככה, עבודת החתונה היא מספיק קשה. מספיק קשה בפני עצמו. שבחור ובחורה חיים ביחד, זה כבר מאוד מאוד קשה. להוסיף על זה כל מיני פרויקטים, יש לי בדיוק עכשיו, יש לי כמה, אבל לזוג אחד ממש לא ברור. בחורה דוסית חמל על הזמן. ובחור? בכלל לא. בכלל. ועכשיו מה? זוגיות לא הולך, והפער בדעת עושה את זה עוד יותר, הרבה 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 יותר קשה. ולך תנסה עכשיו לחבר את הקצוות. איפה? פעם אהבתם. כל זה נעלם, והיה כלא היה. והיה כלא היה. לכן, זה חשוב ביותר לברר ולברר כמה שיותר. לדעת מי, מה היא עשתה, מה היא רוצה, אצל מי אפשר לברר. עכשיו, תמיד תבקשו, כשאתם מבקשים כדי לברר, מספרי טלפונים. לא חברים ולא משפחה.
כי חברים במשפחה זה לא אובייקטיבי. מה יגידו לך? תראה, זה בחורה, בסדר, אני יודע. אם אתה באמת תקוע, אז מי יגיד דבר כזה? כל יגיד לך, תראה, באמת, זה הילום שבכתר, זה, אין, אין. לכן צריך לנשים, רבנים, מורות, זאת היא החיית בשירות לאומי, אנשים שראו אותה מצד אחד בצורה ממושכת, בצורה חיה, טבעית, ואנשים כשהם לא נגועים, אני מתקשרים אליי הרבה פעמים על בחורים, כן? אני לא משקר, אני גם לא מלכלך על בחורים, אבל אני אומר את האמת, אם בחורה מתקשרת, הוא בחור מתמיד, מה זה מתמיד? הוא לומד בין 3-4.5 שעות ביום, זה נקרא מתמיד. זה מה שהוא אמר, זה מה שאמרו לה. אז למה? אני אפגיש אותה, אולי ימצאו חן אחד בעיני השני, אבל זה לא מה שהיא מחפשת. היא רוצה בחור שלא יושב, לומד, היא רוצה לפרנס. למה תפגיש? והוא אומר, הוא מוכן, הוא מוכן. איזה מוכן? אבל הוא לומד 3 שעות ביום, איך הוא מוכן? ואחר כך יכול להיות שהתחתנו. ומה? והחיים שלה ירסו, והחיים שלא ירסו. גם אם הם היו מעורבים על דבר השמיים בהתחלה. אז אני אומר, תראה, בחור באמת מצוין, באמת, בחור, לב זהב, מה תמיד, קשה לי להגיד. אני לא מלכלך, אבל אני אומר, מה את מחפשת? זה לא זה. זה לא זה. חייבים לברר. חייבים. ותדעו לכם, בחורה שהיא לא תברר עליכם, תדאגו. כי זה מה שלא אכפת לה לשחק ולבזבז את הזמן. לא אכפת לה. כמו שאתם צריכים לברר, אתם צריכים לחכות שהיא תברר עליכם. כי זה מראה על רצינות, זה מראה על בחורה שהיא אין לה זמן, היא לא רוצה לשחק. אבל גם כשמבררים, זה אומר שגם אני יודע מה אני רוצה. כי אם אני מברר ואני אקבל אינפורמציה ואין לי מושג, אז זה גם לא עוזר. אז כשמבררים, חשוב לברר גם על המשפחה. אתם יודעים, זה לא לחינם שיש כל כך הרבה סיפורים על חמות. זה באמת לא לחינם. תדעו לכם, משפחה זה משפיע משני כיוונים. א', זה משפיע כי גם הבחורה באה משם, אז היא הושפעה במשך הרבה שנים מהסגנון חיים שם. אל תחיה באשליות. לא, זה משהו אחר, זה בחור... מה זה, מה פתאום? להפך, דווקא להפך. בחורה הרבה יותר מושפעת מהמשפחה מאשר בחור. בחור הרבה יותר עצמאי. אבל בחורה היא הרבה יותר מושפעת מהמשפחה. הרבה יותר. ודבר שני, כשאתה מתחתן, אתה מתחתן גם משפחה. אתה גר אצלם, הם גרים אצלך. זה לא פשוט. ואז אחר כך שומעים את כל הפיצוצים וזה. אני חושב שאין לי כמעט זוג מהמאות זוגות שטיפלתי, אני לא זוכר כמעט זוג שהמשפחה לא הייתה חלק מהבעיה. לא זוכר. בצורה כזאת או אחרת, מכיוון כזה או אחר, תמיד איפשהו יש בעיות עם המשפחות. תמיד. אז גם זה כדאי לצמצם. כן? הפיצוצים, זה לא... אם אחד יצא מבית הגברות, כולם מחוסה בבוץ וזה. אז שואלים אותו, מה? אבל לא, קברתי את חמותי. אבל לא, אז למה אתה מלוך לך? אבל תראה, היא קצת התנגדה, וזה. אז אנשים כבר יש צנאה. למשפחה, ושלא תחלמו, זה לא רק למשפחה, זה תמיד אחר כך יש לזה השפעה גם על הבן זוג. כי זה המשפחה שלך. זה המשפחה שלך. באים מהמעברות, אין להם מקוות, אין להם דרך ארץ, ככה גדל, ככה את מתנהגת, וכן להפך. כן, זה ככה אותו דבר, תמיד, תמיד, תמיד. מספרים פעם, היו שתי אוטובוסים. אחד קלות, אחד חמות. נוסעים. נוסעים, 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 נוסעים. איזשהו פנייה, האוטובוס של החמות לא ראה את הפנייה, בום, נפל בתוך התיום. ופתאום, ואז ממש שוד ושבר, ואחת מהקולות, איי, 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 היא צועקת, והיא צועקת, והיא צועקת, והיא צועקת הרבה יותר מכולם, והיא צורחת וזה. אז מישהו שואל, מה קרה? מה קרה? אומר לו, מה? איי, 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 מה, חמותך הייתה שם? לא, היא לא הייתה, זה מה? היא לא הייתה.
כתוב בגמרא שקלה לא תדליק את ה, את ה, את הנרות של שבת על יד חמותה, שמה בטעות החמות תדליק אותה. כן? זה לא, אני לא צוחק. זה הלכה. שהיא לא תדליק את הקלה בטעות. אז לכן זה גם דבר שהוא חשוב מאוד לברר. חשוב מאוד לברר. עכשיו, כשמבררים מה ילדה עשתה בחיים שלה, זה נותן לך אינדיקציה. מה היא? אם בחורה אומרת לך, היא לומדת בשביל להיות רופאה. בסדר? זה טוב מאוד. אבל אתה כבר מודע שמה שמעניין את הבחורה זה קריירה ולא כל כך משפחה. היא רוצה להתחתן, אבל לא... הרי כולם יודעים, אישה רופאה, אין חיים. אין חיים. אין חיים. זה קריירה, וזה הרבה מחויבות, וזה הרבה משמרות, וזה... אין חיים. אז בסדר, אני לא אומר שלא. כל אחד, אבל צריך לדעת. אתה לוקח בחורה שרוצה לעבוד בעובדת סוציאלית, או חינוך מיוחד. אז אתה יודע, זו בחורה עם רגש, בחורה שהיא רוצה לתת. זה, כל הדברים האלו זה אינדיקציה על מה הבחורה. איפה היא למדה? אז אתה גם יודע, לפי הבית ספר. אומר לך, היא למדה באולפנה כזאת, אולפנה כזאת. אז אתה יודע אחרי סגנון של אולפנות, אתה יודע מה בערך. נכון, אין בזה כללים 100%, אבל אתה יודע בערך. מה היא חיפשה? מה היא רצתה? מה היא עדיין מחפשת? וגם אם זה נראה לא בדיוק ככה, הרבה דברים אתה, לא, אתה רואה ואתה לא רואה, אתה לא יודע. לכן כמה שיותר יש לך אינפורמציה לפני כן, כן? עכשיו, ודאי, יש, אני לא אומר שאין שינויים, יש בחורה חזרה בתשובה. זה לא אומר שרוצה לברר על המשפחה. זה לא אומר. אז נכון, ההורים לא דתיים, זה לא אומר כלום, בסדר. אבל איזה סוג של אנשים עם ערכים, אנשים שיש להם מידות טובות, בסדר, אולי לא דתיים, והיא חזרה בתשובה, בסדר. פעם היה אחד בעל הרב אלושי. הוא אמר לו, תראה, יצאתי עם בחורה באמת פילה פלואים, באמת בחורה מצוינת והכל. אבל מה לעשות? אבא שהיה לא תלמיד חכם. וכתוב שאדם ימכור את כל מה שיש לו כדי להתחתן עם בת תלמיד חכם. אז הרב אלושי אמר לו, תראה, אם היא בת של תלמיד חכם, אבל אבא שלה לא תלמיד חכם, זה בסדר. הבנתם? אם היא בת של תלמיד חכם, אבל אבא שלה לא תלמיד חכם, לא נורא. מה זאת אומרת? הרי בת תלמיד חכם... מדרשה. איך? מדרשה. לא, לא מדרשה. אלא זה צורת חיים. היא גדלה בצורה מסוימת. אז אם היא בנתה את עצמה כאילו שהייתה בת שלה... גם אם אבא שלה תלמיד חכם זה לא נורא. יש בחורות שהשתנו עם עצמם. אבל עדיין, עדיין, אתה מסתכל על המשפחה ואתה רואה סגנון של חשיבה, סגנון של חיים. כל הדברים האלו הם משפיעים. אז גם אם הבחורה השתנתה, אני לא אומר לפסול את המשפחה, אבל לברר, לבדוק. עכשיו, לעולם לא פוסלים ולא מחליטים אחרי פגישה אחת. אתה עשית בירורים, היא בררה עליך, הכל טוב ויפה, נראה מתאים. תדעו לכם, מרוויחים הרבה הרבה מאוד זמן והרבה מאוד כוחות נפש. כי כל פעם לצאת זה מאוד מאוד מעייף. כי אתה כל פעם מצפה, אולי זה זה, אולי זה זה, ובסוף זה לא זה, או זה... וגם אם זה נים, זה הרבה הרבה כוחות. לכן, יוצאים לעולם פעם ראשונה, לא פוסלים ולא מחליטים. אלא אם כן יש דחייה. אם אתה אומר, אני לא יכול להסתכל עליה. לא יכול. אני כל הפגישה, הסתכלתי בצד, כי לא נעים לי. כן? זה משהו אחר. או שאתה יוצא עם מישהי שממש ההשקפות שלה כחוק מזרח ממערב. בסדר, אז דברים ממש קיצוניים. אבל, אל תפסול. אל תפסול. היה לי חבר פעם בישיבה. יצא עם בחורה, כן? ו... הוא סיפר לי אחרי שהוא התחתן, שהיא יצאה איתו 4-5 פעמים והיא רצתה להפסיק. היא רצתה להפסיק, כן? ואז בפעם השישית שהוא לקח אותה למסעדה, כן? ואז הוא אמר, ממש ראיתי מה שחזר אמרו, שגדולה לגימה שמקרבת את הלבבות, כן? וזהו, ואחרי הפעם השישית היא החליטה והוא החליט. אז כל עוד שאין דחייה, לא לפסול. גם לא להחליט. אתה יוצא עם בחורה, אתה כולך מתלהב, וואו, בחורה טובה. רגע, רגע, זה לא כל כך מהר. זה לא כל כך מהר.
יש התלהבות, כי אתה רוצה להתרתן, ואתה רואה בחורה שנראית לך, והכל טוב ויפה. אבל זה לא ככה. זה לוקח זמן. כי יש הרבה דברים שצריך לברר. אתה לא יכול לברר את הכל בבת אחת. נכון, הרבה אתה מברר עוד לפני כן. אבל עדיין, יש דברים שאתה צריך לראות אישית, אם זה מתאים לך. אז אתה לא יכול להחליט, אחרי פעם ראשונה. כן? ו... יש אנשים שאומרים, תראה, אבל אני לא גדלתי ככה. לא חונכנו ככה. שידוכים וזה, לצאת, אתה לא מכיר, אתה... צריך לזרום, צריך טבעי. טבעי. זה כל כך טיפשי. הרי זה הדבר הכי יפה. בחור לא יודע מה זה בחורה. תמיד אני אומר, המתנה הכי גדולה שאדם יכול לעשות לאשתו ביום החתונה, זה שהוא דף חלק. לא משומש. כמה זוגות מתחתנים, הוא כבר גרו 12 פעמים. בלי גט, בלי חתונה. כבר גרו 12 פעמים. והיא 6-7 פעמים. זה יותר טוב. עדיף בחור שבאמת הוא לא יודע. הוא תמים, הוא באמת אין לו מושג. איזה אחד. שאל את החברים שלו לפני שהוא יצא עם בחורה, שידור פעם ראשונה, הוא לא מבין כלום. הוא אומר, מה מדברים עם בחורה? אני לא יודע. אני יודע לדבר קצותים, נתיבות, לא יודע. מה אני אדבר איתה? הוא אומר לו, תראה, בחורות אוהבות שלושה דברים מדברים איתם. משפחה, רגש, אהבה ופילוסופיה. מדבר איתה דברים עמוקים, ככה היא מתה על זה. זה מה שהיה בנות אוהבות. הוא מגיע לפגישה, אז הוא כל הזמן חושב, כן, משפחה, אהבה ופילוסופיה. משפחה, אהבה ופילוסופיה. עכשיו, אלא הוא, עם המזל שלו, נפל על אחד, יצא ממנזר השתקנים, לא מדבר את זה. הוא אומר, טוב, הוא נזכר, הוא אומר, טוב, משפחה, משפחה, משפחה. תגידי, יש לך אחים? תשובה קולעת? לא. אז אומר, טוב, מהר, מהר, מה אחר כך? משפחה? משפחה, אהבה, כן? את אוהבת קישואים? אז היא אומרת, לא. טוב, עכשיו פילוסופיה. אם היה לך אחים, היית אוהבת קישואים? כן? השתגע, כן? עכשיו, בחורה בלי ערכים, תזרוק את הבחור הזה. למה? עזוב, הוא מדומיין הילד. מה, הוא מדבר איתי על קישואים ועל... מדומיין. אבל בחורה שהיא בעצמה גם לא מכירה בחורים. אז היא מבינה שגם הוא לא יודע מאיפה לקחת את העניינים, כי גם היא לא יודעת, והיא מבולבלת, והיא נאיבית, והיא... זה הדבר, זה היופי. אני, דיברנו על זה כמה פעמים בשיעורים. תדעו לכם, אני לצערי הגדול מאוד, בשבועיים האחרונים יש לי כבר איזה 3-4 זוגות של בגידות. בגידות. והכל נובע ממה? מזה שהבחורה רגילה לדבר עם בנים. פשוט רגילה. מה שדיברנו במסכת סוטה, כן? שעל זה יש מה שנקרא דת יהודית, שאפשר לגרש אותה על המקום, גם בלי התראה, בלי כלום, או עם התראה, לא משנה, כן? זה אישה רגילה לדבר עם בחורים. לא לדבר דברים לא צנועים, סתם לדבר. ולצערנו בחברה, זה כאילו, מי שלא מדברת, היא לא נורמלית. אבל מה קורה? מה קורה, ריבון העולמים, מה קורה? בחור מתרתן עם בחורה. לכל זוג יש קשיים. אין דבר כזה זוגות בלי קשיים. תדעו לכם, אין דבר כזה לעולם, בעולם, אין דבר כזה. הייתה פעם בחורה באה, אמרה לי, הרב, זהו, אני מתחתנת. פגשתי מלאך. אמרתי לה, תראי, אני לא רוצה להפריד אותך, אבל אני מבטיח לך שאפילו בן אדם הוא לא. אמרה לי, כבוד הרב, למה אתה אומר? אמרתי לה, תראי, רוב האנשים לפני שמתחתנים, הם חושבות שהוא מלאך. אחרי החתונה, זה, בזמן של החתונה מתגלה שהוא בסך הכל בן אדם. ואחרי החתונה אפילו בן אדם הוא לא, כן? ואז הנפילה היא כל כך גדולה וכל כך, זה מאיגרא רמא לבירא עמיקתא שאדם נשבר. אני מעדיף להגיד לך שהוא לא בן אדם, תגלי שהוא לא בן אדם, תגידי הכל, הכל בסדר. לא היה מכך טעות, זה ידעתי. אני פעם הדרבתי פה איזה חתן. צדיק יסוד עולם, אני לא אגיד את השם שלו, אולי אתם מכירים, לפני כמה שנים בכל זאת, אבל אולי אתם מכירים. אני אמר לו, תדע לך, מוישה, לא קוראים לו מוישה. אבל מוישה, תדע לך, שנה ראשונה לחתונה, גהיני גהינום. אמר לי, הרב, למה אתה אומר לי ככה? עכשיו אני מפחד? אמרתי לו, תדע לך, גהיני גהינום.
לא פחות ולא יותר. אמר לי, למה? אמרתי לו, תראה, רוב הזוגות חיים בסרט, לפני החתונה לפחות. כן, לפני החתונה. רק האישה ממשיכה להיות בסרט כל החיים. אתם יודעים, אומרים למה נשים דעתן קלה? כי כל החיים שלה נשארת קלה. כל שמלות, תרשיטים, פסמים, זה כל החיים שלה זה כאן. כן? אבל האדם מתחתן, חי בסרט. כן? הוא חושב, הכל יהיה כמו מסחתים, הכל ורוד, הכל פרפרים בבטן, הכל הוא מתרגש. כן? אלא מאי? אחרי החתונה, מתחילים בעיות. ואז זה ירידה. אז הוא אומר, וואו, טעיתי. זה בכלל לא מה שחשבתי. אז אני אומר לו, תראה, אם אני אגיד לך שזה גיהיני גיהינום, בסוף זה יהיה רק גיהינום. תגיד, תראה, זה לא כזה נורא, הרב אמר גיהיני גיהינום. אז זה בסדר, זה לא סוף העולם. אומר לי, מה פתאום? אתה מכיר אותי? אני אדם עדין, אני צדיק, אני פה, אני שם, גם בחורה, בחורה צדיקה, עדינה, בעלת חסד, המשפחה, פפפי. אמרתי לו, טוב, את השם, רפואה שלמה, שהשם ישמע את תפילותיך, הכל יהיה בסדר. טוב, חודש אחרי שהוא התרתן, אני פוגש אתם, אומר לו, נו, מוישה, כבר רבתם? אומר לי, לא. אמרתי לו, לא. חודש בלי לריב? זה באמת צלש. מה אני אגיד לך? צלש? בלי לריב חודש? שאני ממש מתפלא. טוב. יומיים אחר כך, הוא בא אליי למשרד. בפנים למטה, אומר לי, הרב, אני יכול לדבר איתך? אמרתי לו, מה קרה, מישה? הוא אמר לי, איך הרב ידע? אמרתי, איך אני ידעתי? אני לא ידעתי. אבל זה נורמלי. זה היה הסיפור לפני כמה שנים. אני פגשתי אותו לפני איזה חצי שנה, פה בטרמפיאדה למטה. עם הבת שלו, וזה מבסוט, וזה, נו, מוישה, מה העניינים? הוא אומר לי, הרב, אתה לא יודע, מה שמציל לי את החתונה, שתמיד אני זוכר שאמרת, זה גהיני גהינום, וזה, אני רואה, זה לא כזה נורא, בסדר, יש מריבות, יש משברים, הכל בסדר. אמרתי לו, זה בדיוק העניין. אני פעם נתתי הרצאה באופרה, על זוגיות, נתתי הרצאה, אחרי הרצאה, איזו אישה שאומרת לי, הרב, אני ממש ממש שמחה שבאת היום להקיד את ההרצאה. אמרתי לה, באמת, למה? היא אומרת לי, כי הרי את ההרצאה לא הכנת ספיישל בשבילי, נכון? אמרתי לה, האמת שלא, לא יודעת שאת באה, כן? אז היא אומרת לי, אבל אני עד היום חשבתי שבעלי משוגע. עכשיו אני מבינה שכל הבעלים משוגעים, זה לא קשור לבעלי. כי הרי אתה דיברת כללית, ואני מבינה שכולם זה צוטט. אמרתי לה, נכון? אמרתי לה, גם אני כשתרתם לך שאתה אישי פסיכית לגמרי. עד שהבנתי שזה כל אנשים, זה לא קשור. אבל אמרתי לה, אנחנו פיטים, כי גם אשתי חשבה אותו דבר עליי. זה בדיוק העניין. כשאדם, הוא מתחתן בידיעה שהחיים הם לא קלים. זה אין דברים כאלו, הוקוס פוקוס. אין, אני מתרגש והכל בסדר. אין, זה הכל שטויות. זה בסרטים, וזה לא קיים. זה לא מחזיק מעמד חודשיים. לא מחזיק מעמד. אבל אם אדם יוצא, והוא יודע שהוא הולך לעבוד, הוא מקבל הדרכה, הוא מקבל ליווי, אז הוא מוכן לכל. יש קשיים בסדר. כן. זה מוכן לבקש את התמונה שלו לפני השידור? כן ולא. אני אגיד לך למה כן ולא. אני כמה פעמים כבר נתקלתי בתופעה הזאת שאני מציע לבחור, יש לי בחורה לצאת לך באמת, בחורה טובה, פפי פפה פפה. אמר לי, הרב, אני חוזר אליך עוד כמה דקות. עכשיו אני יודע בדיוק מה עושה בכמה דקות האלה. רץ לפייסבוק, כן? רץ לפייסבוק, תראה, לא נראה לי. אז איך לא נראה לך? מה זה אוחה קוטג' מה? איך לא ידעתי? לא נראה לי. אמרתי לה, הסתכלת בפייסבוק? אומר לי, תראה, כן, אם כבר אתה שואל. כן, אני ראיתי, זה לא נראה לי. עכשיו, שתבינו, זה גם, בלי קשר, כן? זה מי שיש לו פייסבוק, אני אתן לו עצה של חבר, באמת, שתוך אהבה, לסגור אותי החשבון שלו מיד. אבל מיד, כן? כי זה רק להרוס לעצמכם את החיים, כן? הרי מה קורה? בחורה מכניסה בפייסבוק את כל התמונות של החיים שלה. מפה ועד לא חדשה. עכשיו, מתוך 200,000 תמונות שהיא הכניסה בפנים, כן? הרי אני לא זוכר, ראיתי פעם מספרים שבן אדם ממוצע מכניס משהו כמו 500 תמונות בחודש, משהו כזה, או בשנה, אני לא זוכר. בקיצור, מספרים אסטרונומיים, כן? אז מתוך 200,000 תמונות שהיא הכניסה, יש תמיד כמה תמונות שהיא לא נראית טוב, כן? הרי אתה לא תמיד נראה הכי טוב. והבחור רואה והוא חי בסרט, אז הוא, לא נראה לי. תגיד לי, אתה שרוט על כל המוח?
אני אומר לך, בחורה, ככה, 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 אני מכיר אותך, אני מכיר אותה, אני אומר לך, זה מתאים, חבל על הזמן, אתה, מי שיתחתן איתה יהיה מאושר בחיים שלו. אבל הוא ראה תמונה אחת שלא נראה לו. עכשיו, זה למה לא? מצד שני, למה כן? כי לפעמים אתה רואה בחורה, שאתה אומר, תראה, פיקוח נפש דוחה גועל נפש. אני לא יכול. אז הרי על טעם וריח אין מה להתפתח. כן? יכול להיות שאני חושב שהיא נראית בסדר, והתלמיד חושב שהיא נראית סוף העונה. כן? אז... כן? או חפץ חשוד, אני לא יודע. הכל... אתה מבין? אז... אני... לכן אני אף פעם לא אומר כן או לא. אדם שואל, אז אני אומר, אתה רוצה, אני אבקש. אם לא מבקש, אני לא מבקש. כן? כי יש אנשים שזה מאוד מאוד חשוב להם. יש אנשים שזה פחות חשוב להם. אני יכול לספר לכם. לא מזמן, בלי תאריכים ובלי שמות. לא מזמן. בא אליי בחור. הישיבה. יצא עם בחורה. אמר לי, עבר, באמת בחורה, חבל על הזמן. באמת, מידות, יראת שמיים, בדיוק מה שאני מחפש. אבל מה? היא לא יפה. אבל ממש לא. אמרתי לו, תראה, אני לא, זה לא אני מתחתן. אם באמת זה דוחה אותך, אז אני לא יכול להגיד לך, תמשיך. הוא אומר לי, אבל אני לא יכול להפסיד. אמרתי לו, למה? כי כשאני לא מסתכל עליה, אז היא ממש חבל על הזמן. ככה הוא אומר, אני מבטיח לכם. אמרתי לו, תראה, באמת, אני לא יודע מה להגיד לך, באמת אני לא יודע, כי... יש כללים, באמת אם זה דוחה, אני לא יכול להגיד לך תפסיק, אבל אני לא יכול להגיד לך גם תמשיך, כן? אמרתי לו, תראה, אתה יודע, עם הזמן, לפעמים, אז מתחגלים, וזה לא נראה כל כך לא יפה, וזה, אם באמת, אתה יודע, לפעמים האישיות, היא כבר מקסימה אותך, אתה כבר, כמו שאמרתי לך, עם התמונות, כבר אתה מתרגל, אתה לא שם לב לזה. טוב, אני אקצר לכם את התהליכים, היום הוא נשוי איתה, כן? כן? לפני כבר כמה זמן, זה לא... אני חושב שסיפרתי את זה פעם, שזה בסוגריים, כן? אבל אנחנו נחזור לסיפור הזה עוד רגע, כן? כי בנוסף לזה שהיא לא הייתה כל כך יפה, היא גם הייתה אהבה, כן? מרופדת, בעלת מידות, כן? אז... לארג'ית, כן. אקסטרה לארג'ית. אז תדעו לכם, אני שמעתי פעם סיפור אמיתי שאני מספר לכם. היה איזה בחור בא ואומר, תראה, הרב, באמת בחורה מצוינת, אבל יש לי בעיה, האף שלה. יש לה אף? לא נגמר. באמת, מטריל, לא נגמר. לא נגמר. אז הרב אומר לו, אז תקשיבו מה שאני, תקשיבו מה שאני מספר לכם. הרב אומר לו, תגיד לה. הרב, מה אני אגיד לה? מה פתאום? היא תיפגע? אני לא. אם היא בחורה חכמה כמו שאתה אומר, היא תבין. הרי אף, אפשר לשנות. היום ברוך השם, יש ניתוח פלסטי, זה, אם זה מפריע, אז תדעו לכם, יש לי דודה שככה היה. אני מספר לכם סיפור, אבל הייתה לי דודה ככה, באמת היה לה אף כנאינו, כן? ואחר כך התאונה, עשתה לי תוך פלסטי. קיצרה אותו, עשתה אותו לדעה, אליפסה כזו, כל הצורות, כן? לא, אחרי החתונה. אז הבחור, רק רגע, אז הבחור אומר, אז הוא אומר, אם היא חכמה, היא מבינה. זה דבר שאפשר לשנות, לא קרה כלום, לא פוסלים על דבר שאפשר לשנות. תראה, בחורה מכוערת, אין מה לעשות. אבל האף, בסדר, האף, אפשר לשנות. הוא בא לבחורה, אומר לו, תראי, וזה... באמת, הכל מוצא חן בעיניי, ואני חושב שאנחנו מתקדמים. אבל יש משהו שמפריע לי, אז ישר היא קופצת, מה, האב שלי? אמר, תראה, אם כבר את מדברת על זה, כן, אז יכול להיות. וזה, אמרת, אל תתרגש. אני כבר מזמן חושבת לעשות ניתוח פלסטי. אז אחרי החתונה, אני אעשה, סיסו וסימכו, מבסוד וזה, אין בעיה. טוב, התחתנו, שבברכות, עד שהתרגלו, עד שהבית, עד שסידרו, עד שפה, עד ששם, אחרי כמה חודשים, יאללה, היא באה, הולכים לעשות ניתוח פלסטי, הולכים, קובעים תור לרופא, אין בעיה,
וזה צריך לעשות בדיקות דם, תפשוט, אתה מה? ואז הוא אומר לה, רופא, אני מצטער, אתה לא יכול לעשות ניתוח. הוא אומר, למה? את בהיריון. או, מזל טוב, למה לא? טוב מאוד, בסדר. אז הבעל מההתרגשות ומהשמחה של הבשורה, אז הוא כבר שכח את האף, אז הוא אמר, או, יפה מאוד, פילה פלוין, כן? בסדר. בחורה ילדה, שחזרה לעצמה, הניקה, חזקה, אמרה לבעלה, יאללה, בוא, הולכים עכשיו, נעשה את הניתוח. הולכת לרופא, טוב, בוא נעשה בדיקות דם, אני ממש מצטער, לעשות פעם בהיריון. הייתה לי שכנה ככה. אתם יודעים שהרי בעיקרון, יש בעיקרון מי שמניקה במשך חצי שנה, היא מוגנת 98% מהיריון. 98. הייתה לי שכנה שהיא הייתה ב2%. כן? היא הניקה והיא לא ידעה. עכשיו פתאום אחרי 5 חודשים שהיא ילדה, היא מרגישה תנועות בבטן. היא חשבה שהיא יוזה. היא הייתה בהיריון. כן? אז יש! אז היא הייתה בהיריון! אז בסדר, מה? לא נשמח? עוד ילד? נשמח? סמכו! אחרי הפעם השנייה, מהר מהר היא אמרה, מהר, הולכים? לא מחכים להיריון. ואז הבעל אומר, הולכים לאן? ניתוח. למה ניתוח? האף! מה יש לאף שלך? מה הסיפור עם האף שלך? לא חבל על הכסף? מה אמר עם האף שלך? ככה זה. רוב האנשים, זה מה שאמרתי לכם לפני כן, הדברים החיצוניים, אני לא אומר שוב אם זה דברים בולטים מאוד ממש, כן? אבל דברים כאלו חיצוניים מתחגים, זה שטויות. מתחגים. אז אותו בחור, מהישיבה. אשתו, קודם כל, עשתה דיאטה חריפה אחרי החתונה. כן? עשתה דיאטה, באמת, אני לא יודע, אני מדבר על דברים, מה שנקרא בוטים, דברים כהווייתן, כדי שתבינו את המציאות. עשתה דיאטה, כן? היא עשתה מאוד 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 מאוד, כן? והיא כבר... הוא אומר, תראה, מכוערת היא לא. זה כנראה לא יודע איך הסתכלתי על זה פעם. אני אכן יודע, אני יודע איך הסתכלת על זה פעם, כי היא באמת מכוערת, כן? זה לא ה... לא, לא שאני חושב ככה. היא באמת הייתה מכוערת, אלא מה? כשאדם מתרגל, הוא כבר לא רואה. היא בחורה טובה וזה. לכן, האדם צריך לדעת. אתם יודעים, אנחנו מברכים, כשחתן מתחתן, אנחנו אומרים, כשמחך יצאך בגן עדן מקדם. אתם יודעים, אומרים, למה לאדם וחווה היה גן עדן? אז א', לא יהיה להם חמות, זה לא דבר ראשון. ודבר שני, כשחווה שאלה את אדם הראשון, אתה אוהב אותי? אז מה הוא אמר לה? למה יש מישהי אחרת? איזה מין שאלה הזאת? בטח שאני אוהב אותך, את מי אני אוהב? כן? זה מה שאנחנו מבחים את החתן ואת הכלה. כשמחך יצריך בגן עדן מקדם. כשאתה מתחתן, אתה... פעם הרב אבינר היה בהרצאה, באולפנה. אז הוא נכנס, הוא אמר, שלום כופות. אז הייתה בחורה שמה שהצביעה, אמרה, כבוד הרב, אני לא חושבת שפה כולם כופות. זאת אומרת, יש חלק, יכול להיות, אבל לא כולם כופות. אז הוא אמר, מה זאת אומרת? כולם כופות, חוץ מאשתי, כולם כופות. ואני אביא לך ראייה, פעם אני יצאתי לסופר, וראיתי כשבאתי לשלם, היה כתוב כופה אחת, כופה שתיים, כופה שלוש, יש את הכופה הראשית, יש כופה אקספרס, יש הרבה כופות, כולם כופות, חוץ מאשתי, כולם כופות. כשאדם מסתכל, כשהוא רגיל, וזה עבודה עוד מהיום, לא לחכות אחרי החתונה, להיזהר על העיניים. דרך אגב, אותו בחור, אפלה בפלא. אולי אתן יותר מדי פחדים, נמצא להיזהר. אבל אתם לא מכירים, זה לא משנה. אותו בחור, כן? אותו בחור, כן? רצה לעשות ניתוח בעיניים, היה לו, עשה ניתוח בעיניים. לפני הרבה שנים. נתן לו ניתוח כדי לעשות לייזר. ולפני החתונה, המספר חזר לו. עכשיו, אתם יודעים שלניתוח הזה יש אחריות לכל החיים, כן? אז אתה יכול לעשות את הניתוח עוד פעם. אם המספר חוזר, אתה, הרי ממי למה אכפת להם. זה לוקח בדיוק 10 דקות, ואתה משלם 7,000-8,000 שקל, לא אכפת להם. אני הייתי, עשיתי לי אשתי, עשיתי לה מתן הפעם, עשיתי לי אשתי, זה בית חרושת. הלכנו לתל אביב, כל 10 דקות מישהו נכנס, כל 10 דקות, 8,000 שקל, 8,000 שקל, 8,000 שקל. מה, זה הדבר הכי משתלם שבעולם. כן, והרופא מצטלם איתך אחר כך, יענו זה לך טובה וזה.
באמת, הצטלם איתי, הצטלם עם אשתי, מה אכפת לו? זה עוד, עוד דקה, זה 11 דקות כל דבר. ועשו לנו הנחה, כן? 7.5 אלף שקל, במקום 8. לא, היום יש יותר זול פה. יש גם ב-5, ב-6, אבל לא משנה. יש ב-11, יש דרך, יש בעזה, יש יד שנייה, יש יותר... אז למה דיברנו על... כן, אז בקיצור, לפני החתונה, הוא בא אליי, אומר לי, הרב, אני חזר למספר, אני עושה ניתוח או לא עושה ניתוח? אתה שואל אותי בתור מה? יועץ לענייני ניתוחים, איפה אני יודע? הוא אומר לי, לא. זה לא שאלה מבחינת הרפואה. הוא אומר לי, אבל כשאני עכשיו, בלי משקפיים, אני לא רואה כלום ברחוב. וזה ממש מצוין. אמרתי לו, תראה, זה באמת מצוין. גם אני כשאני נמצא במקומות בירושלים ואני מוריד את המשקפיים, זה יותר טוב. כן? אתה לא רואה. יותר טוב. יש דברים שעדיף לא לראות. כן? אז הוא שואל, אז הוא אומר לי, אז לעשות עליו. אתה שואל אותי עוד פעם שאלות קשות. מה אני יכול להגיד לך? מצד אחד לעשות בטח, עדיף להיות עם עיניים בריאות. אבל מצד שני, בוודאי שאם אפשר גם להגן לעצמך. זה העניין. בחורה שמדברת עם בחורים, או בחור שמסתכל על בחורות, זה הסוף של החתונה. אם אתה לא מבין שאתה מתחתן, יש בעיות, אז מה? אין להחליף. צריך לעבוד. תדעו לכם, מבחינה סטטיסטית, 50% מהזוגות שמתגרשים, מתגרשים גם פעם שנייה. למה? כי זה מאוד פשוט. אם אתה לא יודע מה זה לעבוד, ואתה לא מבין שצריך להתאמץ הרבה, גם בפעם השנייה, זה לא יעזור. גם אם אתה תתאהב עוד פעם, לא יעזור כלום. לא יעזור כלום. אבל אם אתה מבין פעם אחת ולתמיד, שכשאתה מתחתן, אתה הולך להשקיע ולעבוד קשה, אז את האהבה, אתה תגיע. אני, אוי, אוי. אני אראה לכם עכשיו, בקצרה, ואחר כך אנחנו מחר נמשיך בעזרת השם. אבל אני רוצה שתבינו משהו. בחור מתחתן עם בחורה, כן? אחרי חצי שנה, שנה, זה לא זה. הוא השתנה. אנחנו כבר לא אוהבים. כבר אין כלום בינינו. כל מיני משפטים מונפצים כאלו, כן? ואני תמיד אומר להם, רגע, אני לא רוצה להבין. אתם יודעים, יש פעם איזה... אתם מכירים הורים שלא אוהבים את הילדים שלהם? דבר כזה. אני לא מדבר משוגעים, דבר אנשים נורמליים. יש הורים שלא אוהבים את הילדים שלהם? הרי זה לא הגיוני. למה? יש ילדים נמוכים, יש ילדים גבוהים. יש ילדים שמנים, יש ילדים רזים. יש ילדים חכמים, יש ילדים טיפשים. יש ילדים יפים, יש ילדים חוארים. ויש כאלה עם המזל שלהם, גם מחוארים, גם שמנים, גם טיפשים, גם קטנים. וההורים אוהבים אותם. איך זה? למה? הרי את הילד קיבלת פקאג' דיל. שלחו את זה מן השמיים, הכל אינקלוד. לא שאלו אותך מה אתה רוצה. זה לא הזמנה. את האישה לעומת זה, אתה לקחת דוועת, אתה יפה, כן, מצחן בעיניים, כן, זורם, כן, בחורה טובה, כן, מידות טובות. אתה עשית רשימה מכולת. היא לא פיירית, היא עשתה אותו דבר. ופתאום, לא, זה לא מתאים, לא מתאים. אין כבר אהבה. איך אין כבר אהבה? את זה בחרת. אתה בחרת. את הילד לא בחרת. התשובה היא מאוד פשוטה. הקדוש ברוך הוא עשה איתנו חסד עצום. ילד, כשהוא נולד, הוא לא יכול לעשות כלום לבד. כלום, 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 כלום. תשאיר ילד לבד, יומיים ימות. ההורים חייבים לעשות בשבילו הכל. ובנוסף, יש עוד חסד, שכל הילדים הקטנים הם חמודים. נכון? אתם רואים כל פעם שאישה רואה איזה בחור, תינוק, אפילו של מישהו אחר, אני אף פעם לא הבנתי את זה. הילדים שלי מילא, אבל זה ככה, יש חן על הילדים, כן? ואתה כל הזמן משקיע בהם. כל הזמן, כל הזמן. אתם יודעים, שאחד אמר, כשהבן שלי היה קטן, רציתי לחנוק אותו מנשיקות. היום אני מצטער, למה לא עשיתי את זה? כן? למה? כי אחר כך הילדים מטמטמים לך את המוח. אתה השקעת, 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 הילדים לא מחזירים כלום. היה אחד בא לרב, אומר לו, הרב, תראה, מאז שנולד לי בן, יש לי אור בבית. הרב אומר לו, איזה יופי. אומר לו, כן, כל יום, 3 בבוקר, האור דלוק, אני כבר לא יכול, אני מת מעייפות, אני רוצה לישון. יש לי אור בבית. ברגע שילד נולד, ההורים משקיעים בלי הפסקה בשבילו.
קונים לו, דואגים לו, מחליפים לו, מחתילים לו, קמים בלילה, נותנים לו לאכול, דואגים לו, מביאים אותו לרופא, כל פעם שיש לו חום אתה דואג. אז לא משנה אם הוא טיפש, יפה, חכם, לא משנה, אתה אוהב אותו. כי הוא לא יחזיר לך כלום, ואתה השקעת בלי הפסקה. הבעיה כשמתחתנים, זה בדיוק הפוך. במקום להתחתן בשביל להשקיע בשני, אני מתחתן בשביל להשקיע בעצמי. אמרת, עד עכשיו היו לי כמה וכמה בעיות, עכשיו שאני אתחתן, יש לי מישהי שתטפל בכל הבעיות שלי. ואז אחרי חודשיים אתה מבין שיש לך בעיה נוספת, פשוט. כי אין שום דבר לא נפטר, יש לך עוד בעיה לטפל בה. זה מה שגילית. לכן, ודאי שהאהבה לא תהיה, גם אם הייתה פרפרים והתרגשות וכל הדברים האלו, שום דבר, זה שטויות. זה כל זה נעלם. אהבה זה אך ורק אם תקבל הכנה והדרכה נכונה ותשקיע. אם תשקיע, תאהב. כמו בילדים שאנחנו מחויבים להשקיע בהם, אז אנחנו אוהבים אותם. אבל את האישה, אם אנחנו מבינים שחתונה זה השקעה, זה עבודה, זה לא פשוט, אז אנחנו אוהבים בסוף. זה לא יעזור כלום. וזה לא, הייתה איזו פסיכולוגית בארצות הברית, פסיכולוגית גדולה. היא אמרה, למה דומים בעולם המערבי היום החתונה? למה זה דומה החתונה? היא אמרה, לקומקום רותח שהורידו אותו מהאש. זה מבעבע מבעבע ולאט לאט, והכל נעלם. זה ככה דומים הניסויים בעולם המערבי היום. ההתחמשות. אבל החתונה זה בדיוק להפך. יותר הזמן עובר ויותר האהבה אמורה לגדול ולגדול ולגדול. איך? אם תשקיע ותשקיע ותשקיע ותשקיע, כמו אצל הילדים. יותר אתה משקיע בהם, יותר אתה נותן, והם לא נותנים לך כלום. אבא שלי תמיד היה אומר, אבא אחד יכול לפרנס 10 ילדים. וכשהוא מפרנס את 10 ילדים, הוא שמח והם שמחים. 10 ילדים לא יכולים לפרנס אבא אחד. ואם הם מפרנסים את האבא שלהם, הוא עצוב וגם הם עצובים. כי הם לא רוצים לפרנס אותו. כמה זה? ילדים לא מחזירים. כולנו כפויות טובה. כמה שלא נעשה, אי אפשר להחזיר להורים שלנו, ואנחנו לא מבינים בכלל. כשמתחתנים מתחילים קצת להבין. כשלנו יש ילדים, מתחילים קצת להבין עד כמה אנחנו משקיעים, מה ההורים שלנו השקיעו בשבילנו, ואז קצת מתחילים להבין עד כמה אנחנו חייבים להם הכרת הטוב. כן? אבל זה ככה. את הילדים שלך אתה אוהב. אתם, אני הייתי ראש ישיבה בבלגיה, באולפנה, וישיבה תיכונית. תמיד כשהיה הורים שהיו באים לדבר על ילדים שלהם, תראה, זה לא בגלל זה הבן שלי, אבל באמת, הוא ילד מדהים. וכולם גאונים. גם כאלו שהם דפרים עם קבלות, באמת, שיש להם דיפלומה של כלום, אין שכל, אין דאגות, שהקדוש ברוך הוא חילק את השכל, הם לא היו בסביבה, כן? האמא, מה זה? הבן שלי מחונן. פשוט אנשים יודעים לגלות את זה פה. כל אחד. למה? כל אחד חולה על הילדים שלו. לא יעזור כלום, הבן שלי הכי חכם, הכי צדיק, הכי יפה, הכי הכל. למה? ככה. כי השקעת, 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 ולא קיבלת כלום בחזרה, אהבת. אם אדם הולך בשביל להתחתן בצורה כזאת, הוא יכול להיות רגוע. אהבה תהיה לו. אולי פחפרים בהתחלה פחות, אבל זה לא נורא. כן? זה לא נורא. מה שחשוב, שהאהבה תלך ותגדל. לא שתהיה כמו הקומקום הזה שהולך ונעלם, אלא האהבה צריכה לגדול. ובשביל לגדול, היא צריכה השקעה. ואת זה, ויותר מזה, בעזרת השם, כוחה רבה. אורך המדע, אמן ואמן.